היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. זהו הסרטון השני בסדרה של צבע ג'ל. מי שלא ראה את הסרטון הראשון, אני אשים לכם לינק כאן למעלה וגם בסוף הסרטון. ואני פיצלתי את הסרטון הזה לשניים, מכיוון שהקולקציה היא כל כך גדולה. איזה כיף, תודה לאל, ויש לנו הרבה מאוד עם מה להשתולל. אני רוצה להתחיל איתכם עם הדבר הראשון שאני נדהמתי, וברור שאני לא אשמור את זה לעצמי, אלא אני אשתף ואני אראה לכולן, שכל אחת תוכל ליהנות מהדבר הזה עם הלקוחות שלה. אז כמו שאתן רואות וכמו שראיתם בסרטונים האחרונים שהעליתי לערוץ, מדובר על ג'ל תחרה, ג'ל באפקט תחרה. זה לא חותמות וזה לא מדבקות וזה לא ציורים, זה ג'ל שאת מורחת על הציפורן והאפקט הוא אפקט תחרה. תראו את הגוון הבייבי המדהים הזה, הוא כל כך כל כך יפה, כל הגוונים שמגיעים איתו. אני מורחת אותו כמו שאני מורחת ג'ל ואני משחקת עם כל הדברים הקטנים האלו שגזורים שם, הנקודות הקטנות המעוינים. אני משתדלת לא לתת לזה מראה אטום לחלוטין. פה למשל עשיתי את זה מאוד מאוד אטום, כמו שאתן יכולות לראות, וזה יפה להשאיר את זה קצת יותר, קצת פחות אטום. אבל זה כבר עניין של טעם אישי, ומרוב השימוש שהשתמשתי כבר בג'ל הבנתי איזה מריחה הכי יפה שתיתן לי באמת את האפקט התחרה. הגוון הזה נראה אדום כתום במצלמה, אבל הוא ורוד, הוא הרבה יותר ורוד מהבייבי כמובן, והוא ורוד מהמם. ותראו מה אני עושה, אני משאירה קצת חלקים לא אטומים על מצע הציפורן, ובקצה החופשי אני ממלאה טיפה יותר, ואז האפקט נראה הרבה יותר יפה והרבה יותר תחרה, כמו שאומרים. זה גוון אדום אדום, יש בו כמה חלקיקים של אולטרה, מה שהופך אותו להרבה יותר יפה, וזה כל כך יפה להוסיף כקישוט ללקוחה שאוהבת לקים אדומים. ככה שתי אצבעות קישוט עם תחרה, זה פשוט תורס. והעליתי סרטון, מי שעוקבת אחריי בערוץ, עם הג'ל תחרה באדום. הגוון שאתן רואות כאן זה גוון מעורב, גם של הלבן, גם של השחור. עדיין זה נראה תחרה, וזה כל כך יפה כציפורן קישוט למי שרוצה לק ג'ל שחור על כל הציפורניים, או לק ג'ל לבן על כל הציפורניים. האפקט הזה כל כך יפה כציפורן קישוט, שזה יוצא פשוט מושלם. עשיתי ללקוחה שלי, מרחתי לה לק שחור על הכל, וזה היה ממש יפה ביחד. אז זו בעצם הקולקציה, בגוון של לבן, ורוד ניוד, ורוד יותר כאדום שהוא קצת יותר אולטרה, שחור לבן מעורב ושחור. קולקציה פשוט למות עליה, פשוט קולקציה יפהפייה, האפקט מדהים על הציפורן. ג'ל זכוכית, אפקט זכוכית. היינו לוקחים את הזכוכית והיינו מדביקות בציפורן, ועכשיו יש לנו את זה בתוך הג'ל, וזה כל כך יפה וכל כך נוצץ שאין כמו בלינג לציפורן. אפשר לעשות את זה על ציפורן שהיא שקופה, שאין עליה שום דבר, ואפשר לעשות אותה גם על לק, על לק ג'ל, איזה גוון שתרצו. אני בחרתי להראות לכם כאן בסרטון גם על הציפורן וגם על צבע לבן
איך זה נראה ביחד. אפקט פשוט יפה, וזה כיף שיש לנו את זה היום ביחד, ולא צריך להשתמש בזכוכית ולהדביק אחד אחד. הנה אפקט אחרה בשחור. אני לא יכולה להתאפק ולא להראות לכם כל כמה דקות את אפקט התחרה. אבל פה במיוחד רציתי להראות לכם את המריחה. סך הכל אתן משחקות עם זה, זה עדיין ג'ל, עדיין לא מורחים את זה הווה, אבל משחקים עם זה. והנקודות הקטנות הקטנות שאתן רואים שם, זה בעצם כל היופי באפקט. אז לא למלא את כל הציפורן, לא לדחוס אותה, כי אז לא יראו בעצם את האפקט. להשאיר קצת חלקים שהם יותר ריקים. הג'ל הזה הוא צבע ג'ל, אבל הוא יותר בילדר, הוא יותר בנייה. אתן רואות שאני מערבבת, הוא יותר סמיך. עכשיו מה שאני הולכת להראות לכם בעצם על טיפסים, זה את הצבע הזה, אבל אני לוקחת, אם אתן שמות לב, שכבה מאוד עבה. למה? כדי פשוט לחסוך זמן בסרטון. כמובן שעושים את זה בשתי שכבות, על מנת שהלאק ג'ל או הג'ל או הג'ל בילדר לא יתקלף, כי האור במכונה לא מייבש את זה כמו שצריך. עושים את זה בשתי שכבות, הצבע אטום לחלוטין, אבל זה כמו בנייה. תראו את הסמיכות, זה פשוט בצבע, זה ג'ל בנייה עם צבע, וזה מה שכיף, אפשר לעשות אותו גם על ציפורן טבעית וגם על ציפורן בנויה. אז כמו שראיתם, יש אותו בגוון של כחול, יש אותו בגוון של סגול, יש אותו בגוון של ירוק, יש אותו במספר גוונים, אבל הוא הרבה יותר סמיך. כמו שאתן רואות, אני ממש לוקחת את הג'ל ועובדת איתו. זה לא כמו הצבע ג'ל בקופסאות היותר קטנות, שזה הרבה יותר נוח לעבודה, וזה גם לא בנייה. בואו נמשיך. תראו איזה גוון אורס, גוון לבן, פנינה. תסתכלו על הסמיכות של הג'ל, כמה כיף למרוח ג'ל כזה. אבל הגוון מדהים, בכלל כל הגוונים הבהירים, הצבע פסטלי ורוד. תראו את הסמיכות שלו, איזה גוון בובתי, פשוט ורוד בייבי מושלם. הוורוד הזה הוא גם ורוד עדין מאוד, אבל יש פה מעט שימר. תסתכלו, מעט שימר יש בו, מה שעושה אותו שונה מהגוון הקודם. וזה הורס.
לזה אני קוראת דרקולה. הצבע הבורדו הכי יפה שראיתם. יש לו תת גוון שחור, יש בו בורדו, יש בו אדום, יש בו גם קצת כתום. מדהים. והסגול הזה פשוט הורס. יש בו מעט גליטר כסוף. כמה שאני חולה על גליטרים. אין דבר מושלם מזה לציפורניים. חייב להיות ציפורן אחת שהיא קצת מנצנצת. וזה, תגידו את האמת, נכון שזה נראה כמו 24 קרט? תראו איזה זהב עדין ויפה. הוא נקי כזה. זה לא הזהב צהוב המגעיל. יש הרבה נצצים צהובים שאני לא אוהבת אותם. זה מושלם. זהב מושלם. הסגול. סגול כל כך יפה. יש לו תת גוון ורוד. אבל הוא פשוט יפה על הציפורן. צבע סתווי חורפי כזה. אבל בינינו אנחנו שמות את הכל. לאדום הזה יש תת גוון ורוד שימר. אני מנסה לקרב את המצלמה שתוכלו לראות. תראו את השימר שיש בתוך הצבע. איזה יפה. בין שכבה אחת לשניים אתן מקבלות גוון אטום. איזה כיף זה. שלא צריך למרוח היום 2-3 שכבות ואנחנו לא מקבלות את האטימות. תראו את הוורוד הזה. איזה ורוד יפה לקיץ. שכבה אחת וזה אטום. גג אם אתן רוצות עוד שכבה, לי היה מאוד קשה בהתחלה להתרגל לשכבה אחת. זה היה נראה לי מאוד מוזר. אבל באמת אם אתן רוצות עוד שכבה אחת, הכי דקה שיש אתן מקבלות אטימות. האדום הזה, אין לי אדום כזה בקולקציה. יש לי הרבה צבעים באדום, הרבה לק ג'ל באדום, אבל לא אדום כזה. אדום פשוט יפה. זה האדום של הפוסטרים, ככה אני קוראת לו. הגוון האפור הזה, אני מאוד אוהבת אותו. אני אוהבת לשלב אותו עם הג'ל דיימונד. מי שראתה את הסרטון הקודם, ג'ל יהלום, אני מאוד אוהבת לשלב את שניהם ביחד. התחלת הזה הוא תחלת פסטלי. במצלמה הוא נראה מאוד מאוד חזק. יש בו מעט שימר, מה שעושה אותו ליותר מיוחד. ותראו איזה גוון מושלם. מאוד קרוב לרוז גולד. פשוט יפה. טוב, כאן הרגשתי שאני חייבת להזמין ניידת לטיפול נמרץ. תודו שזה הצבע הכי יפה. אני יודעת שאני אומרת את זה על כל הצבעים, אבל תקשיבו, אין, הוא הורס. תראו כמה צבעים יש בו. יש בו סגול וורוד, ויש בו קצת גליטר כסוף, והוא מנצנץ ברמות. אין, המצלמה פשוט עושה לו עוול. אני מנסה להראות לכם את המכסה, על מנת שבאמת הצבע יצא החוצה מהמסך. צבע מדהים, פשוט צבע מדהים. אתם מוכנות לצבע כזה? תראו איזה צבע הורס לקיץ. צבע תכלת הכי גליטרי שיש. תראו את רמת הצפיפות של הנצנצים, של הגליטרים. כמה הוא יפה. We'll be right back.
טוב, עכשיו הגענו למשפחה שאני שרופה עליה. אז יש כאן את הג'לים כמו זה שאתן רואות, שהוא בעצם בנייה. ושוב אני מזכירה לכם, אני שמה כמות נדיבה על מנת לקצר את הסרטון ולא לעשות שתי שכבות בכל פעם. רק שתראו את הגוון, תראו איזה גוון יפה. כשבחרתי את הקולקציה הזאת, בחרתי את הגוונים האלו באמת לפי סוג של משפחה. גם את הגוונים של הוורוד, את הגוונים של האור יותר, וגם את הגוונים הבהירים יותר. ולכן באמת אפשר להתאים מה הגוון שיחמיא לה יותר. ולכן יש מבחר מאוד גדול של צבעים. וזה אתן חייבות לראות. זה גוון חלבי מהמם, הוא מותאם גם לציפורן טבעית, מי שלא רוצה שום צבע, אתן בונות עם הגוון הזה את הציפורן ושמות מעל טופ, זה הכל. שתי שכבות, הוא יוצא אטום ופשוט יפהפה. אגב, עשיתי ללקוחה והכנתי לכם סרטון לגבי הצבע הזה. וזה צבע ג'ל, שכבה אחת, גג שתיים. בדרך כלל אפשר לעשות את זה בשכבה אחת, אחרי שמתרגלים, כי קצת קשה, ברגע שאת רגילה ללק ג'ל לשתי שכבות, זה מאוד קשה להסתפק בשכבה אחת. לי היה בכל אופן מאוד קשה, אבל באמת, גג שתי שכבות והשכבה השנייה כל כך דקיקה, זה יוצא אטום לחלוטין, וזה כל היופי. במשפחה הזאת שיותר לא צריך לשים כל כך הרבה שכבות ולהתעצבן בשכבה השלישית שזה לא יוצא אטום, גם הגוונים האלו וגם הגוונים הפסטלים. אני חייבת לומר לכם, כשאני מסתכלת עכשיו יחד איתכם על הסרטון, מאוד חשוב שתדעו שהמצלמה בגוון טיפה, ממש טיפה, יותר כהה מהגוון שאתן רואות במציאות. כי כשאני רואה כאן את הגוונים, אני רואה שהם טיפה יותר כהים ממה שאני מכירה אותם. וזה בגלל האור, זה בגלל הצילום, לכן לפעמים הצבעים לא יוצאים אותו דבר. אני הייתי חייבת להראות לכם גם איך זה נמרח על הציפורן. אין ספק שעובדים עם מכחול חיצוני, העבודה הרבה יותר מדויקת מאשר לעבוד עם מכחול של לק ג'ל. כבר הראיתי לכם את הגוון הזה, זה הגוון מנטה, איזה גוון מהמם לקיץ. תראו כמה שכיף למרוח את זה, בין שכבה אחת לשתיים גג. אבל כשאני אומרת שתיים, אני חוזרת ואומרת שוב, הגוון אטום. תראו את
תראו כמה שהעבודה יכולה להיות מדויקת עם מכחול חיצוני. אתן יודעות שכל דבר שאני אוהבת, אני רצה ומראה לכן. אני לא אוהבת ליהנות מהדברים לבד, אני רוצה שכולם יחוו את מה שאני חווה, במיוחד כל מי שעובדת בתחום ואוהבת ציפורניים כמו שאני אוהבת. אני אמשיך להעלות לכם סרטונים שאני עובדת עם הצבעים, עם הגוונים על הלקוחות שלי, כדי שתוכלנה שוב ושוב לראות כמה אני נהנית מהעבודה עם חומרים טובים שקל לעבוד איתנו. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, ונתראה בסרטונים הבאים.